היי, סליחה, יש כאן תור, אני אחריך. סלח לי. בלחץ עליי להודות שרציתי לשאות על פיש אמיתי וסואן זה אין לי כבר, אין לי כבר גם אם ארצה כבר אין לי כוח פעם הייתי מלכה על הכביש אבל כל זה היה מזמן זה אתה לא יכול לעשות כלום נגד זה הכל כאן יקר מדי. סול, הכל ממש סול. היי, מה עם לואי בשוק הפשפשים? יש לו שואבי אבק ישנים? אוח, זה לא המקום הנכון. שואבי אבק של לואי הם לא שווים כלום. הוא פרק אותם לחתיכות. יש לי תמונות שיוכיחו שאני דובר אמת. פתאום הסתבכתי. פעם ראיתי הכל מהכביש, והיום הוא נמצא מתחתיי. איפה אני לא הייתי? ארצות רחוקות, עמקים וגבעות, ותראו למה הפכתי להיות. זהו זה! תמיד מרוצים שכמוני. כל דבר בדולה, כל דבר בדולה, כל דבר בדולה. במגרש הגרוטאות של ארני, הכל בזול כמעט במתנה. אני זוגות לחתונה לקחתי, אני זוגות לחתונה לקחתי, זוגות נפלאים שאותי עוד אוכלים, איך לאושר אז עבדתי אותם. היום הזה הגיע תורי זרזר בוא נסתובב בעיר אולי נמצא משהו קוד תשימל אתם מסתובבים בחנויות ללא מטרה מוגדרת ואצלי אפשר לקנות הכל תחת קורת גג אחת הגג שלי ארני המשוגע מחירים מדהימים, מציאות עסקות מצוינות, אך, אך, זה נדע! היי, קריס, שמעת פעם על המקום הזה? נשמע מעניין. כן, יש לי בקשה אחרונה, רק עוד דקה להביט בשקיעה, אני לא מבקשת יותר. את השעה הזו אהבתי, משקיפה על השמש שוקעת תחזירו לנו את הדרך אני כל כך אתגעגע הייתי מסיע את כל הילדים לבתי הספר ולגנים אבל היום אני כבר סבא וכל הילדים הם היום נערים מקווה שאותי הם זוכרים